אומרים לי, כבוד הרב, מתפללים שהשם רחמן ושומע את התפילות, כמה אני מתפלל, לא נענה. מתפלל, לא נענה, למה? כבר מסכת נידה, ג' עמוד ב', אומרת הגמרא ואמר רבי אלעזר, מה אם נכתיב כי תרבות תפילה אינני שומע. מתפללים, לא שומע, כי תרבות תפילה אינני שומע, למה? אומרת הגמרא, כתוב בפסוק, ידכם דמים מלאו. יש לנו ביד דם? של מי? לא רצח אף אחד, ברוך השם. אז מה זה ידכם דמים מלאו? אומרת הגמרא, אלו מוצאים זרע למתנה, כמו רוצחים, יש להם דם על הידיים. וכתוב בזוהר הקדוש רבותיי, כתוב אוי לרשע רע, אומרים את זה בווידוי, אוי לרשע רע כי גמול ידיו יעשה לו. מה זה גמול ידיו? מה שהוא פגם בידיים, שהוציא שזל, זה יעשה לו, השם ישמור, כי גמול ידיו יעשה לו בר מינן. שואל הזוהר, מה זה? אוי לרשע רע. מה זה הכפילות הזאת? מישהו רשע הוא רע, מה זה רשע רע? הוא אומר, יש לך בתוך הרשעים גם אדם רוצח. אומרת הגמרא, אדם יכול לרדת לגיהנום, לעלות, אפילו רשע, ינקו אותו, יצרפו אותו, יעשה מה? רצח בן אדם, יצרפו אותו, בסוף יעלה. ומי שהוציא זרע למתנה ולא עשה תשובה, אם תראה בדרך עושה תשובה, יכול להיות שרוצח יעלה מגיהנום והוא לא יעלה. אומר הזוהר, למה? כי הוא לא רשע, רוצח נקרא רשע, הוא נקרא רשע רע. למה? אומר הזוהר הקדוש רבותיי, זה מבין שרוצח רצח את מי הוא רצח? רצח אנשים אחרים, מישהו עצבן אותו, לא יודע מה רצח. ואדם שמוציא זרע למתנה את מי הוא רוצח? הילדים שלנו.